הופה, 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 יש. יש, יש. יש. יש, אחי. אופה, אופה, איי, איי, איי. ראית, ראית? אלוואי, אלוואי, שיבוא, רק שיבוא. ראית איזה מכה הביא לי? אופה, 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 יש. יש, יש. יש. יש, אחי. יש פלניתה. וואי, ברח לי? לא. אה, כשלא תברח לי. איי, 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 התבלתי מי. וואי, וואי, אחי, אני מלא מים. וואי. וואי וואי וואי, שלא תיפול לי אחי, בוא תעזור לי, בוא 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 בוא. לא, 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 רק שלא תיפול לי. בוא אחי, אחי אחי, נופל אותי, בוא מהר, בוא מהר. יואו יואו, תקרא לי את החוט, תקרא לי את החוט, מהר מהר מהר, אחי, אחי. אחי, כפרת עוונות, העיקר תפסנו משהו, אחי. מה זה, ברחוק? וואלה, אני אבוא למקום שלי, המקום הקבוע שלי. איפה, איפה הם? טוב, אנחנו רואים פה משהו ברחוק.
אולי נשים כבל מתכת, מה אתה אומר? הופה! וואי, וואי, וואי! ברח! איזה מכה הביל, הנה, הנה, אי! יאללה! הנה, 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 אתה רואה אותם? אי, וואה! כן, כן, אחי, נעול, נעול! יאללה, יאללה, תן, תן לה בראש! לאט, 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 מהר, עזוב, הכל בסדר! היא לא גדולה, היא לא גדולה, אתה יכול להרים אותה. הופה, הופה, קיבלתי מכה עכשיו. הופה, הופה, הופה. עכשיו בוא אחי, בוא לידי, בוא לידי כפרה לך, בוא לידי, בוא לידי. בוא לידי. היא לא גדולה נראה לי, לא כמו ההיא. וואי וואי וואי, זה פייט נותנת לי. מה זה? בוא נהיה גדולה. וואי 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 וואי, אתה רואה אותה? יאללה, יאללה, בוא, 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 בוא. אח, אח, כן, כן, היידה. יאללה אחי, נמשיך, בוא נמשיך. רגע, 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 עכשיו! רגע, לא לזוז. לא, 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 תקפוא לך פה, תקפוא אותה משם. רגע, אני שם בזה. איזה אצבעות, אחי, תסתכל! כן. נעבון, ככה אני תגיד. יואו, לא נכון, לא נכון. אחי, שים כבל מתכת, רוצה כבל מתכת? למה לי תגיד? למה לי תגיד עוד פעם? בוא, בוא שים כבל מתכת. אתה רוצה, תסתכל. בוא, קח כבל מתכת ממני, בוא. Thank you.
איזה יופי, איזה כיף, איזה כיף של יום. איזה כיף של יום, איזה כיף. שלוש פלמידות. טוב מאוד, לא לי כוח. אתה לא מבין מה הולך לנו פה היום, אתה לא מבין. היה לנו טוב מאוד, אבל בסוף זה רק אנחנו. ניקיתי היום הזה הרבה זמן. היה לנו, אבל עכשיו אתה... בוא נה, אחי, קילו וחצי נפלה לי פה. אני מאמין לך. תביא כבל אח שלי, תביא, תביא, אני כבר שמתי היום 5 ג'יגים, לא נשאר כלום. אין לי כבל. אה? אין לי כבל, יש לי ג'יגים. לא, הוא יש לו כבל. תסתכל איזה חיתוך, תסתכל. איזה צבע? תסתכל מה עשה לאף כבל. איזה צבע? כן, חברים, בסך הכל היה יום נחמד. שלוש פלמידות. שתי חיתוכים, באמת היה כיף, זה מה שחשוב. רק אני אגלה לכם משהו, סוד קטן, פלמידה לא להשאיר בסלע, חתולה לקחה לי אותה. קיצור, נשאר לי רק פלמידה אחת בתיק מתוך שלוש, אז גם טוב, לא משנה. הנה, בבקשה, שמתי אותה פה. תראה, אפילו זה התעקם. חתול משך את זה. לא נורא. העיקר שנהניתי, זה הכי חשוב. יאללה, חבר'ה, שיהיה אחלה יום. זהו, מספיק. יאללה. אסי היום שיחק אותה, אסי. איזה ארבע חיתוכים. מה זה, לא שלי, שלי. ארבע חיתוכים. כמה חיתוכים היה לך היום? חמש. לקח לי, ארבע ג'יגים לקח לי. ארבע ג'יגים. ולקיחות היה לי איזה חמש משיכות. וואי, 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 וואי. משהו מטורף. לא, אחי, היה לנו היום יום הצגה. בוא תקפל את זה. רק כיפת התחקת, אתה לא מוכן את זה. אני שלי למעלה כבר, זהו. מחכה לך? מחכה לי דקה, אני אבוא איתך. יאללה, חבר'ה, להתראות לכם.